שלום חברים, אני טייפון. חברים, אני שולח לכולכם חיבוק גדול, ברכות, כבוד ואהבה ליום חדש. ג'י, מה קרה ג'י? הבת שלי ראתה שהתחלתי את הוידאו, תראה איך היא ישר נכנסה לאווירה. התינוקות שלי, קרם, בוא קרם, בוא. לפני רגע עשינו חישוב עם החברים, והממציא הראשי של החישוב הזה הוא גוקן. אחי, הוא אמר, ספרתי כמה כלבים שחררנו יחד, עשיתי חישוב כזה, תראה. שלא יראו את העניין, אחי. הלאה. שלא יראו את העניין. תראה, גם שני הצדדים הולכים משמאל, לוקחים את האלכסון. ראית את האריות שלי? אללה, שלא יפיל מישהו מולם. אתה יודע, הם קניבלים. בסך הכל אנחנו משחררים לגינה 21 כלבים בו זמנית, נכון? ואם נספור גם את פייסל, זה ישלים ל-25. נגיד 4 כלבים. אנחנו משחררים 25 כלבים ביחד. עכשיו, זה לא בדיוק כל כך משוחרר. מה היעד שלנו? היעד שלנו הוא 50. אין 50 כלבים, אבל אם יום אחד יהיו, נשחרר גם אותם, חברים. מה הנושא שלנו היום, גוקן? הנושא שלנו היום הוא נושא גדול. דיאבלו מול אדס. היום, חברים. למה הם כנסו ככה? על הבן אדם. בוא, אני אלך לראות. היום, חברים, אנחנו נפגיש את דיאבלו ואת היידיס בחוץ. אם אתם זוכרים, בפעם האחרונה לקחנו את דיאבלו לכלוב של היידיס. ואת היידיס לקחנו לכלוב של דיאבלו. אבל אף פעם לא הייתה לנו הזדמנות להפגיש ביניהם בחוץ. היום נביא את שניהם שוב יחד. גם את דיאבלו וגם את היידיס נפגיש ביניהם בחוץ. מה אתם חושבים, הם יסתדרו? כתבו בתגובות, לדעתי הם לא יסתדרו. גקן, מה אתה חושב? גם לדעתי. הם לא יסתדרו, נכון? זה ברור כשמש. גם שמה אין מה לעשות, חבר'ה. אני פשוט סקרן לגבי הביטחון העצמי שלהם בחוץ. היום זאת המטרה שלי, לראות את הביטחון העצמי שלהם בחוץ, לראות את האריות. לא שחררתי את אפולו ואת מרז. אתמול הוצאנו את אג'דר החוצה, אפולו ומרז שוחררו גם כן, אג'דר עדיין לא, כמו הדס. הדס מסתובב פתאום. אני מבין מתי אג'דר עומד לתקוף, חברים. בגלל זה אמרתי שלא ישחרר את אפולו ואת מרז בכלל. שקר, מה קרה ילדה? כן, שקר שלי. כמובן שהיום גוקן יחזיק את הדס. הלוואי שהוא לא יברח לו מהיד, אני קצת מפחד ממנו, חבר'ה. כי להדס יש הרגל להסתובב עליך. מה זאת אומרת להסתובב? שהוא מנסה לנשוך כלב אחר, הוא עלול לנשוך גם אותך. הוא מסתובב ויכול לקרוע אותך. הלוואי שגם אם ההדס ינשוך את גוקן, יקרע אותו או ישאיר אותו נכה, הוא לא ישחרר על ההדס. כי אם הוא ישחרר את ההדס, ואם ההדס ודיאבלו יתחילו לריב, חס וחלילה, יהיה מאוד קשה להפריד ביניהם. גוקן, אתה בטוח בעצמך, נכון? אני סומך על עצמי, אחי. אתם חושבים שגוקן יוכל להחזיק אותו? תכתבו גם את זה בתגובות. אני אגיד שלדעתי הוא בטוח יצליח. הוא יצליח, הוא בן אמיתי של הנדולו, של אוסמניה. בואו ניתן לו מוטיבציה שיעשה את העבודה כמו שצריך. שלא יכניס אותנו לבעיה. דדה. אנשים מאוד אהבו את דדה שלי כשהלפו אותו. כן, דדה שלי. בתגובות כולם אמרו, אנחנו מאוד אוהבים את דדה. מישהו אמר שהשם דדה ממש מתאים לו. אמרתי שהוא צריך גם ננה אחת. נקנה גם ננה בשביל דדה, חברים. דובלמנית טובה בתור בת זוג. כמובן שיגדל קצת, עכשיו זה עדיין מוקדם, הוא בטח עוד לא בשל. שיגדל עוד קצת, ואז... איזבל, מה את עושה, ילדה שלי, מתוקה שלי? הדס אבא, אתה מוכן? אני אוציא אותך, נסיך שלי. הדס האריה שלי, תראה, אני אחזיק את דיאבלו. הדס, גוקן יחזיק אותך. בבקשה בני, תהיה רגוע. אל תברח, אני לא רוצה ריבים ורעש, בסדר? לדעתך, מי מהם מתנהג עם יותר ביטחון? אחי, שניהם לא פריירים, וגם הרצפה רטובה, חברים, ירד גשם. הלוואי שלא נחליק באמת, מזה אני קצת מפחד. בואו נלך אחורה. בנינו כלוב חדש. שיתפתי את זה באינסטגרם, אני אראה גם למי שלא יודע, ואל תאכזבו אותי בינתיים. בבקשה, אם תעשו לייק לסרטון הזה, תירשמו לערוץ, וגם תשאירו תגובה, זה ישמח אותי מאוד. אתם גם יודעים שאני משתף את אלה שמגיבים הכי הרבה. שוב הגיעו המון תגובות לסרטון האחרון. אני מודה מאוד לכל מי שתומך, מגיב, נמצא איתנו ומגיב שוב ושוב. חבר'ה, כרגע אתם רואים 3 אנשים על המסך. מי שלא הצלחתי לשים את התגובה שלו, שיסלח לי אחי. אני שם מקסימום 3 אנשים עכשיו בתגובות. אחי, מה זה 3,000 תגובות ב10 דקות? מה זה הדבר הזה? אחי, לסרטון האחרון לא הגיעו כל כך הרבה תגובות. נראה לי שהתבלבלת בין הסרטונים. אחי. לסרטון של דדה לא הגיעו כל כך הרבה תגובות. התבלבלת. אחי, הרגע בדקתי. שקר, זה לא דבר טוב, אחי. אתה גם תגרום לי להיראות שקרן. תבדוק כמה תגובות הגיעו. לסרטון האחרון לא הגיעו כל כך הרבה. עדר צ'יבס, מה נשמע? אלופים שלי, ביין עלה לכם. נו, תבדוק כמה הגיעו. אנחנו מחכים בסקרנות, כל טורקיה, 70 מיליון מול המצלמה. כמה תגובות הגיעו? אם רק לא היית שם את הפרסומות האלה. התגובה נמצאת למטה, לא בתוך הוידאו. זו תגובה, אתה יודע. התבלבלתי. כמה תגובות הגיעו? אני אומר לך שהתבלבלת. בטח שאני אדבר. שוב תראה אותי כסקרן. אבל רק עכשיו העלינו את הוידאו. אז בגלל זה, חברים,
עכשיו תראו, אג'דר וצ'יבס כאן חברים. עכשיו, הבוקר חתכתי את האמצע של הכלוב הזה, וגוקן עשה את לוח המתכת הזה. בסדר חברים? עכשיו אתם יודעים שהכלוב הזה היה יחיד, ואז אמרנו ששילה ומזלום נופחים הרבה. אמרתי בואו נשים אותם מאחור, נעשה להם סדר. ואז גוקן, קודם כל תראה את הרווח הזה. עכשיו בגלל שאג'דר וצ'יבס אחד ליד השני, אמרתי שלא ינשכו אחד את השני מכאן. אמרתי שלא ינשכו, סידרנו את זה ככה, פה זה בסדר. דרך אגב, הם עדיין מנסים לנשוך, אני לא יודע איך נטפל בזה. לא. אג'דר, כי חברים, הוא עדיין כל הזמן מנסה לתקוף. גם את הרשת שבאמצע חתכנו אחי, בסדר? תראו, אתם כבר רואים את זה על הרצפה. זאת אומרת, הפכנו שני כלובים לכלוב אחד. נהיה שטח די רחב. כי מזלום ושילה יישארו פה שניהם, אז אמרתי שיהיה להם נוח ככה. תראה לנו את אג'לו מקרוב, תראה איזה משוגע. האמת, עשינו את זה ככה, אבל חבר'ה, נראה לי שהוא הולך לקפוץ מפה. תראה אחי איך הוא קופץ. למרות שסגרנו כל כך טוב, הוא עדיין מנסה לתקוף. כנראה שאני אעשה משהו בשביל זה. אנחנו ניקח את שילה שוב מפה. כנראה שאני אקח את ג'וקר ליד מזלום, חברים. כי כשזה ככה, אם אני לא לידם, עלול לקרות משהו חס וחלילה. אג'ר עלול לקפוץ משם. הם עלולים לנשוך אחד את השני, משהו כזה. זה קצת מלחיץ אותי. כי אג'דר קופץ מכל מקום, אתם רואים בעצמכם. ממש פסיכופת. תשימו שני פסיכופטים אחד ליד השני. לא יודע, כלומר. אמרתי לעצמי, מכאן הם לא ינשכו, לא יקפצו, ובכל זאת הם מנסים. אבל אני חושב שהמקום הזה יצא טוב. עכשיו נעשה את שאר החלקים באותה צורה. נחלק את האזורים האלה לשניים. בהתאם לזה, אני אמלא גם את הצד הזה בשיטה זוגית שתדעו חברים. כי כאן זה יצא יפה ככה. בואו לא נפצל את הצעירים. סליחה, את אלה שהסתדרו, נפצל. כל מי שיסתדר, שישאל כאן בהרמוניה, חבר'ה. עכשיו, חבר'ה, בואו נוציא לאט לאט את הדס, בסדר? בבוקר אני גם יוציא את הדס ראשון. אני אקח את הדס לסיבוב. תראו את החבר'ה האחרים בגינה. כולם משוחררים. בדרך כלל כשאני מוציא את הדס, אני סוגר כל כלב. אבל היום אני לא אשחרר אותו ישר. כי אני אתעל איתו כשאני מחזיק אותו. אמרתי לעצמי, בוא נכיר אותו קודם לכלבים האחרים. לפני שנשחרר אותו, עם החבר'ה שלנו. אחר כך אמרתי, נוציא את דיאבלו וננסה, נקווה שהיידיס לא יתקוף אותם. אבל אנחנו יודעים שזה קצת בעייתי. מהבחינה הזאת אני קצת מעסס. תראה את גגה איך היא משחקת. גגה. כל הכבוד לבת שלי. תראה. כי הדס פעם תקף את טוסון. טוסון התעצבן, תראו. כל הכבוד לאריות שלי. הלוואי שהם לא יריבו שוב, נראה חבר'ה. אז אני הולך להכין את הדס, בסדר? בוא, הדס, אבא, נלך למקום של דיאבלו. חכה בן, חכה. הבנת שאנחנו הולכים אל דיאבלו. תראו, הוא קצת מושך. תראה, היי פוסט. אל תתקרב. פוסט, אל תתקרב, בני. חכה רגע. דיאבלו מיד עבר למצב תקיפה, חבר'ה. בסדר? אוי, איך נרגיל אותם בחוץ. חכה בן, תפרגע רגע. תצא מהצד, אל תיכנס קרוב מדי. מזל שהוא לא הצליח לתפוס, רק נתן מכה עם החזה. אל תיכנס כל כך קרוב בני, טוב? אולי לא היינו צריכים לצלם את זה. כבר עשיתי ככה לבן אדם. אל תתקרבו יותר מדי. תעמדו קרוב, בואו נראה. תגידו, למה אתם לא סוגרים? חבר'ה, הם ילמדו. הם ילמדו לא להתקרב יותר מדי לכל דבר. הם ילמדו דרך ניסוי וטעייה. הם מעצבנים אותי. המטרה כאן היא לגרום לכולם להתרגל אחד לשני. הוא מתקרב יותר מדי, יש שם באמת ממש בעומק, אחי. אל תיכנס לשום דבר, תראה, עכשיו הוא אפילו לא יתקרב, למשל. הוא חטף נשיכה, עכשיו הוא כבר לא יתקרב. ועכשיו, החיסרון כאן הוא שכשהדס מושך, הוא מאבד את הנשימה. למשל, דיאבלו רגוע שם. בסדר, דיאבלו רגוע. הדס. אל תכניס את הרגל שבך. תסדר את אלה כמו שצריך. נשבע לך איך נשתלט עליהם. היי פוסט. בן שני, תהיה חכם. משוגע, איזה ביטחון עצמי זה, מאיפה האומץ הזה? איזה אומץ יש לו, איך הוא נכנס ככה, הוא משגע אותי. חכה רגע, חכה. באמת, אם הם יתערבו, אחי, אם הם יתערבו יהיו לנו בעיות. תראה,
אם הם יתערבו, יהיו לנו בעיות, גוקן. עכשיו חבר'ה, באו, יאללה, אני צריך לרדוף אחרי כולם, ליתר ביטחון, שלא יקרה משהו. אחרי באמת הכניסו אותנו לבעיה. כי קשה מאוד להשתלט על איידיס וגם על דיאבלו, באמת אני לא יודע מה יהיה. אז גוקן, תן את המצלמה לפה כאן, אני אביא לך את האיידס, אני אצפה בך, אבל אל תקרב אותו, בסדר? תעמוד כאן, כמו שאמרת, תדאג לעצמך. עדס בבא, מה אתה עושה בן שלי? כל הכבוד בן שלי, תלטף קצת את האדס. אלוף שלי! תדאג לעצמך, תוודא שאתה בטוח. תיזהר מאוד מאחרים, הבנת? אתה צריך להיות זריז כמוני. ועוד משהו, אם קורה משהו, תרים ותמשוך כלפי מעלה, הבנת? בסדר. תחזיק עם שתי הידיים. אנחנו צריכים לקחת כל דבר חשוב. יאללה, בוא נראה, קדימה. קדימה. תרשו לי. קדימה, פוסט, אל תתקדם. תעבור לשם, תעבור. לא בני. תשמע, רק אתמול כולם באו להסתער על אג'דר, אתה זוכר את זה? בדיוק. היום, תראה, הם לא התקרבו כל כך להדס. גקן, לאן נלך אז? נעשה את זה כאן? נעשה את זה כאן, אחי, כאן. אז תזוז קצת אחורה, תעמוד באמצע, בסדר? אני אצא את דיאבלו, נקווה שהווידאו יעבור בלי תקלות. גוקן, תיזהר איפה אתה דורך, אל תחליק, אל תיפול. שני מכונות, אתה יודע, אז תיזהר. אתה מוכן אלוף? אתה גם נשמע מתנשף בין לבין נסיך. המטרה כאן, חברים, אני אסדר את זה, שלא תבינו לא נכון. אנחנו אף פעם לא מארגנים קרבות כלבים. רק נבדוק את הביטחון העצמי של הכלב הזכר החדש שלנו, דיאבלו, מול הכלב הדומיננטי בחצר שלנו, האדס. אתם רואים, אין שום פצע או שריטה על הפנים של אף אחד מהכלבים שלנו. המטרה היא לבדוק ביטחון עצמי. אם תשאלו למה אני בודק ביטחון עצמי, זה עושה לי טוב, אחי, הכלב שלי, לא? אני אוהב שהוא בטוח בעצמו. נכון, גוקה? בדיוק, אחי. אני אוהב שהכלב שלי בטוח בעצמו. אני אוהב שהוא לא פחדן, שהוא עומד על שלו, שיש לו תכונות מנהיגות חזקות. לכן, לא לכולם יש את אותו הטעם. אתה יכול לגדל בבית כלב רגוע ושקט. אני לא אוהב כלבים כאלה. הוא צריך להיות קשוח. לכל אחד יש אופי בסגנון משלו, חבר. עכשיו, טייסון בבא, אתה מוכן? אני אומר טייסון, כן? דיאבלו, כן? לפני שנרגיל אותו לשם טייסון, אנחנו צריכים להתרגל לזה בעצמנו, אחי. עדיין לא ניקינו לך את הכלוב, אז תחכה, אחרי הוידאו אני אנקה אותו, בסדר, אדוני? חכה. חכה ילד שלי, חכה ילד שלי, חכה ילד שלי, חכה ילד שלי. באמת, גוקן, אני ממש מתלבט, אחי. תשמע, אני סומך עליך, אל תבייש אותי, בסדר? אל תעשה שום תנועות שמליטות את האווירה שיהיה מפגש רגוע. הלוואי שהם יסתדרו, אולי זה לא יהיה כמו שציפינו, אבל אולי כשיצאו החוצה הם יסתדרו. לא אגיד כמו שציפינו, אלא כמו שחשבנו. אולי הם יסתדרו. תחשוב שהם באמת מסתדרים. לא יצא סרטון אגדי עם שניהם ביחד, חבר'ה? דיאבלו, דיאבלו, אלוף שלי. הכוכב של הקליזמה, הבן האמיתי של גרמניה. משאלה על החתיך שלי. ילד, אתה תטריף לי את הראש. רגע, תן לי לראות. בואנה, אלוף שלי. דיאבלו, דיאבלו. דיאבלו, דיאבלו. אחי, שאף אחד לא יתקרב. בוא נלך בשקט בשקט. הדס הוריד את הראש. לא נטשה. צור. היי, הדס עשה את שלו עכשיו, אחי. חכה. תיישר, תיישר. לא, גצה, גצה, לא, גצה, לא. יאללה, תיזהר מאחוריך. לא, גצה. בוא דיאבלו, בוא נראה, הדיס, אבא ישר התחיל לעשות עניינים, דיאבלו כרגע לא מוציא קול. הוא מותח את הרגל, אל תחזיק יותר מדי זמן. תיזהר על הרגל שלך. לא, גצה. לאק, לאק, בוא נראה שירגעו, הם נשארו בלי אוויר. אחי, הקולר לוחץ להם על הצוואר, בגלל זה אין להם אוויר. את זה אפשר לעשות עם רתם עצמותינו, פשוט חזק מדי. הם יקראו אותו. לא, הם כל כך חזקים שהם יסחבו אותנו, הבנת? כרגע תפסנו אחד בצוואר עם 3 כאלה. אם שמת לב, דיאבלו קופץ בלי לנבוח. בדיוק. וגם דיאבלו לא מתנשף. בדיוק. גם החיה נשארה בלי אוויר כשהיא נבחה. גוקן, אני חוזר אליך שוב. בוא אחי. לא, גג. גגל, לא. לא.
לא, גגה. אל תתקרב. אין סיכוי שהם יסתדרו ככה. אין מצב, אחי, אין מצב. אין מצב, תירגע. בוא. תזוז קצת אחורה. אני התנשפתי יותר מעדס. כי יש עכשיו עוצמה ממש מוזרה. כן. שניהם ממש חזקים. שניהם חזקים בטירוף. אבל אין מצב שהם יסתדרו. כי שניהם דומיננטים, שניהם מנהיגים. אם הם יתקרבו אחד לשני תהיה בעיה. גוקן, תעבור מקדימה. בוא נלך אחד ליד השני, אחי. לך קדימה. תעבור למטה, אני בא. אני בא אחריך. בוא, דיאבלו. רגוע. לא. חכה. רגע. איפה אתה? אני כאן, אחי. אני בא, תעבור לכאן. חבר'ה, תזוזו רגע. תיזהר מברון, הוא נכנס ממש קרוב לאדס. חכה לי שם, נוליך אותם זה לצד זה קדימה, בסדר? אני בא, חכה, תראה, הוא הולך להסתער על טוסון עכשיו. תתנהגו בחוכמה. לא, רגע, אל תתערב. רגע אחד. בוואר לא מסוכן, זה לא היידיס. אם זה היה הדס, הוא היה חוזר, אבל זה לא חוזר. אחי, אי אפשר לדעת מה יקרה. לא, זה הדס, זה שאי אפשר לדעת מה יקרה איתו. הדס מזנק פתאום, אבל זה מראה מתי הוא עומד לזנק. הדס מסתובב פתאום. אבל אתה לא יכול לנחש מה הדס יעשה, אתה מבין? הוא הולך להסתער על טוסון. ברור שהוא הולך להסתער על טוסון, תראה. הוא כבר התמקם מול טוסון. הדס גם מסתכל מהצד, אחי. הוא כאן, תתרחק קצת, אנחנו באים. גוקן, אנחנו מוליכים אותם, אתה מוכן? קדימה, בסדר? לאט, בצעדים איטיים. חכה אחי, עכשיו הוא הולך להסתער גם על טוסון. בוא'נה, הדס, נראה שהוא ממש התלהב מזה. הדס ממש התלהב מדיאבלו, זה לא צחוק. אתה רואה שהוא לא מוריד ממנו את העיניים. הדס ממש דומיננטי, כן? יש להדיס דומיננטיות מטורפת. בוא, דיאבלו, בוא. בוא, בני. הוא מותח את הרגל, גוקן, תיזהר, תחזיק טוב. אבל כשאתה מושך, הרגל הולכת קדימה, אחי. למזלי, אני מושך את הצוואר שלו. תיזהר, תהיה יותר זהיר. אני לא כועס עליך. אתה אולי לא תוכל להיזהר. לא, אני מבין אותך. אתה אולי לא תוכל להיזהר, זה טבעי. אין לך את היכולת לעשות את זה טוב כמוני. זה הרי העבודה שלי. פשוט תיגש לזה קצת יותר בזהירות, הבנת. בסדר, אחי. ליתר ביטחון, אתה יודע. כי זה לא נזרק. למשל, אם הדס היה עושה את זה, אם זה היה הדס, גם אני הייתי מחזיק לו את הרגל. הדס היה מחזיק. הבנת? חדס ישר מסתער, בדיוק כמו שילה. דיאבלו, בוא. דיאבלו, אתה קצת יותר מסתדר, תתראה. העיניים של הדס, אחי, לא זזות מדיאבלו בכלל. קרם, אתה שופט? קרם, תצא. קרם, תצא, נראה אותך. הדס, אחי, תראה, דיאבלו לא מסתכל, אבל הדס נתפס עליו. הדס, אבא, אתה האריה שלי, הזעם של גצ'י. גם גצה תקפה את הדס, או שאני טעיתי? אבל מי חרבן שם, אחי? עזוב, אחי. איך שהרגל שלי החליקה כשדרכתי על הלכלוך. הוא עשה את זה ככה. כאילו דרכתי על סבון, הרגל שלי החליקה. באמת, צריך להסתכל גם לאן אנחנו הולכים כשאנחנו הולכים. בוא ניקח את שניהם גם לאזור של אייג'דר. נראה גם שם מה יקרה. בוא, פס שם, בוא. תירגע, דיאבלו. תחשוב שמסתדרים ביניהם. אפילו לדמיין את זה, זה יפה, נשבע לך. בוא, בן שלי, בוא, חכה, גגה, בוא נראה, רגע. קודם נלך למזלם, ואז נראה. אבל העין של הדס עדיין על דיאבלו, אחי. הוא לתפס לדיאבלו, חבר'ה. דיאבלו, בוא נראה אותך. דיאבלו. הם אפילו לא שמו לב. שניהם רק מסתכלים אחד על השני, תראה. תראה, שניהם עכשיו מסתכלים אחד על השני בטירוף, תראה. גם דיאבלו ננעל וגם הדס. תהיה זהיר. הוא גם הולך על מזלום, תיזהר. תיזהר. רגוע. הם מאוד התעייפו, בוא ניתן להם לנוח קצת. לך אתה קדימה, תלך לכיוון היסוד, אני בא. תלך אתה ראשון, אני בא לאט לאט, אחי.
שניהם מאוד התעייפו, חבר'ה. עכשיו אנחנו מחזיקים אותם מהגרון, נכון? בגלל זה, כשמשכנו יותר מדי, שניהם התעייפו מאוד. גם להאדס אין סיבולת, אבל הסיבולת של ההאדס עדיין טובה יותר משל דיאבלו. בדרך כלל רציתי להחזיק את ההאדס כמובן, אבל גוקן לא רגיל לדיאבלו. וגם אם היה רגיל, בזמן התקפה הוא עלול להסס, חבר'ה. אנחנו צוחקים על גוקן, אבל אלה כלבים קשים. אלה לא כלבים שאדם יכול בקלות לאזור אומץ ולשלוט בהם. במיוחד בזמן התקפה, שתדעו. כי יש פה לא מעט סיכון. למשל, כשהכלבים תוקפים ככה, הם יכולים להסתובב אליך. ככה ננשכתי הרבה פעמים. לדיאבלו אין את ההרגל הזה אגב. שם, כשהוא התנפל על מזלום, הוא הסתובב פתאום. ראיתי, הוא ניסה לנשוך לך את הרגל שם. בדיוק. שמתי לב לזה, אבל לא אמרתי כלום כדי שלא תיכנס לסרטים. תראה, אדס ניסה לתפוס שם את גקן. הוא לא עוזב אותו. הוא פתאום מסתובב, חבר'ה. פוסט, תראה, הוא לא אומר כלום לדיאבלו. הוא תקוע על הדס, תוקף אותו. הלאה, הלאה. בוא'נה, לדעתי לא כדאי להמשיך יותר. בוא נסגור אותם כבר. מה אתה אומר? אתה יודע הכי טוב, אחי. ליתר ביטחון, אחי. שניהם מאוד התעייפו. הרצפה רטובה. הרצפה רטובה. כן, הרצפה רטובה, שם החלקתי. גם לי זה עושה קצת בעיות. אם נעשה את זה שוב, בוא נסגור את כל החבורה הזאת בפעם הבאה. בדיוק. כי במיוחד פוסט, גצה, ברון, טוסון. עם האחרים אין בעיה. ברון תצא. ברון, תצא בני. תצא. יאללה, אנחנו מפגישים אותם בפעם האחרונה, אז גוקן. אחי, המקום הזה מחליק אבל, אה? זה לא מחליק, אחי. זה מחליק. אז תתקדם קדימה. עכשיו חברים, עלינו על הבסיס, בואו נעשה את ההיכרות האחרונה כאן. בסדר? שניהם נדלקו אחד על השני חזק. לא, בסדר, מספיק. מספיק אלופים שלי, שניהם בנים אמיתיים של אנטוליה. השתבחו אלופים שלי. מהצגות שלהם אני לא אוכל לקום מהמיטה 3 ימים. זה מקפיץ את הבן אדם, נכון? אחי, על מה אתה מדבר? אבל תיזהר שלא יישך לך את הרגל, אחי. יש לו את הקטע הזה של להסתובב. אני כבר מצלם. חכה, שניהם ירגעו קצת עכשיו, הם התעייפו. עכשיו אני אשים את דיאבלו בכלוב שלו, חבר'ה. ליתר ביטחון, שלא ניקח סיכול. שניהם לא קלים בכלל, אין פה מה להשוות. שניהם הילדים שלנו בסופו של דבר. מעכשיו גם דיאבלו הוא הילד שלנו, חבר'ה. שניהם יפים, מה אתה אומר פורקן? אתה באת מבחוץ, איך שניהם? אחי, שניהם בעייתיים. נכון? הם צרות מהלכות. בוא. שניהם כמו טרמינטור. שניהם כמו מכונות טרמינטור, וואלה. רק לדיאבלו יש הרבה קילואים. קצת. הבנת? בגלל שיש לו הרבה משקל, הוא לא יכול לנשום. חבר'ה, הכלב הזה ממש שמן. הכלב הזה שוקל בקלות 65-70 קילו. רק שתדעו, חכה בן שלי, חכה. תראה, הוא נהיה צמא מיד, אתה רואה? הוא נשאר בלי אוויר גם בגלל המשקל. אני אוציא אותו קצת החוצה. טוב, בן שלי, אני אשחרר אותך עכשיו. בסדר, אז אני מבקש את רשותך, אני הולך. בסדר, פשם. חכה כאן. אחי, נטשה, אחי. נטשה, בואי. נטשה, בואי. נטשה, בואי. נטשה, בואי. נטשה, בואי. הילדה הזאת כל כך סקרנית. היא עוד תטריף אותי. נשבע לך באלוהים. אדס, אבא, בוא, תן לי ללטף את האריה שלי. שיבוא האריה שלי. וואי, בוא לפה. בוא לפה, בוא, נו בוא. עדיין הראש שלך פה, בן, תהיה רגוע. פאשה שלי, אריה שלי. גדג'ה, אל תתחנף גם אתה, הרי הוא תקף את האדס לפני רגע, לא? בדיוק. אני לא טעיתי, נכון? את משחקת משחק כפול, את יודעת. את משחקת משחק כפול, ילדה. היא גם משחקת את הבעל שלה וגם את אבא שלה. הוא גם לא באמת הבעל שלה, זאת אומרת, זה ככה... עכשיו הוא יכול להיות הבעל שלה, אחי. גם גצ'ה דוקה עליו. עכשיו גצה מחבבת אותו. מה שיהיה, יהיה. באמת חבר'ה, שניהם היו מדהימים. גוקן, מה דעתך? אחי, גם אני חושב ככה. אני לא רוצה לעשות כאן השוואה להגיד זה טוב או זה טוב. אם נשווה, אחי. גם ככה שניהם הילדים שלנו, אין מה להשוות. באמת אין שום דבר להשוות. בסופו של דבר, שניהם הילדים שלנו, אחי. כן, בדיוק ככה אחי, אין מה להשוות. ובכל מקרה, אי אפשר לדעת מי יותר חזק בלי לריב, אתה מבין? המטרה פה יבדוק ביטחון עצמי. כאילו מי יותר עומד על שלו, מי עושה יותר פוזות, אתה מבין? זה מה שאנחנו בודקים. ברור שזה לא עניין של כוח אצלנו. אצל שניהם אין אבל. נראה את זה. אצל שניהם אין בכלל. לא משנה לנו מי חזק חברים. הילדים שלי יהיו בטוחים בעצמם. הילדים שלי לא יחששו מכלום. אני אוהב את זה אחי, נכון? הם יהיו בטוחים בעצמם, הם יהיו כמו נשק, אתה יודע. כשאתה נותן פקודה, אתה רק תצפה. הוא יחכה עם זה בפה. אריה שלי, אדס אבא. וואי, נטשה, אל תתקרבי יותר מדי, את מאוד סקרנית, חכי. את מאוד סקרנית, תראי. טוב, חברים, היום עשינו את ההשוואה המצופה בין האדס אבא לדיאבלו.
מי הבא בתור? האדס נגד אג'דר? נכון, אני לא עשיתי את זה בחוץ. נעשה האדס נגד אג'דר, גוקן. שיבוא אחי. אז תרשמו בתגובות חבר'ה, אתם רוצים האדס נגד אג'דר? לפי זה גם. נעשה מה שתרצו. בפעם הבאה לפי זה נפגיש בין אדס לאג'דר בחוץ. נראה מי יותר בטוח בעצמו. יאללה, אני אוהב אתכם מאוד. אל תשכחו לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ. תשמרו על עצמכם, להתראות, היו בריאים חברים שלי.